עדיין ישנן ברצועת עזה. משמע ישראל, צה"ל, מאז החלה הפעולה לאחר 7 באוקטובר בתוך הרצועה, השמידה בסך הכל 25% מהמנהרות בתוך הרצועה. אפשר להסיק מכך וללמוד מכך של חמאס עדיין יש כוח מאוד משמעותי, גם מעל לפני הקרקע כפי שאנחנו רואים, גם עם שיגורים של רקטות, אבל גם מתחת לפני הקרקע עם עיר תחתית עצומה שעדיין מתקיימת ברצועת עזה. מדובר על דיון שהתקיים במערכת הביטחון בשבוע האחרון. שם בדיון הזה עופר עלה שחמאס עדיין מחזיק ביכולות התת-קרקעיות הללו באופן מאוד משמעותי. כפי שאמרתי, 75% מתוואי התת-קרקע מהמנהרות של חמאס בתוך רצועת עזה עדיין קיימות. חמאס משתמש בהם, מנצל אותן, גם לא מעט גם מתחבא בתוך המנהרות הללו. אני יכול להוסיף לך על הדברים האלה, עופר, ולהגיד שיש גם מנהרות, ממה שאני למד מגורמי הביטחון השונים באותו דיון שהתקיים השבוע, שיש מנהרות חודרות גם למצרים. משמע יש הברחות גם בשלב הזה ממצרים לרצועת עזה. הדבר הזה נעשה באופן פחות משמעותי, יש קושי לעשות את זה כי צה"ל שולט באזורים מסוימים ברפיח, גם באזור ציר פילדלפי וגם באזורים נוספים, אבל עדיין חמאס מחזיק ביכולת גם להבריח אמצעי לחימה. מכירים את הדבר הזה במערכת הביטחון. כאמור, כוחות מאוד משמעותיים של חמאס מתחת לפני הקרקע. זה מצטרף, וזה מה שצה"ל מנסה גם לעשות עכשיו בתוך הרצועה כחלק מהפעילות שחזרה בתוך שטח רצועת עזה, לפגוע בתשתיות, תשתיות תת-קרקע מאוד משמעותיות. נגיד בזהירות שיש מקומות שהוא לא יכול לפגוע בתשתיות הללו, בתשתיות התת-קרקע, עושה מה שאפשר, גם ברפיח, גם באזורים מסוימים בצפון הרצועה, במחנות המרכז יש יותר בעייתיות בהקשרים האלה, חלק מהפעילות של צה"ל עכשיו בתוך הרצועה. כן, צריך לומר רק ניצן, אני חושב כאמירה, מה שנקרא לוחמינו ובחורינו המצוינים, הביאו תוצאות מדהימות ברצועת עזה, אבל 1.5 שנה לתוך המלחמה, כשרואים את הנתון הזה, זה מלמד דבר או שניים על המגבלות של היכולת, גם בפרק זמן מאוד משמעותי, לפרק את מה שנבנה שם יותר מעשור, ולצערנו עדיין רחוק מסיום. ואני אוסיף על זה רק במילה אחת, עופר, שלא מדובר רק על תוואי תת-קרקע. אני מצטרף כמובן לדברים, פעילות מאוד משמעותית, מאוד חשובה של צה"ל, שהצליחה לפגוע באופן כמעט אנוש במחבלי חמאס, בתשתיות של חמאס, אבל עדיין, חוץ ולמעט התשתיות תת-קרקע, אנחנו מדברים גם על יכולות שיגור שעדיין קיימות. רק בשבוע האחרון ירי של 10 רקטות לעיר אשקלון, לשפלה, לאזור אשדוד. בנוסף, גיוס מאוד מסיבי ומאוד משמעותי של פעילים. אנחנו מדברים על כמה אלפים טובים, או לא טובים במקרה הזה, של פעילים, גם צעירים שגייסו בארגון הטרור חמאס, הצטרפו למחבלים שיש לארגון הטרור חמאס, גם אז בהיבטים של מחבלים, גם בהיבטים של הירי, גם בהיבטים של הלחימה בתוך הרצועה, שהם עדיין יכולים לנהל עם כוחות צה"ל, וכפי שאמרנו, וממש במילים האלה, גם תשתיות תת-קרקע שקיימות עדיין באופן נרחב בתוך רצועת עזה. ניצן שפירא, תודה רבה, עוד נחזור אליך.